לא מצאת חברותה, נפנה לפרשנותה, מזל שיש תריבה והרד והשומרת. אז אם את מרגישה סופש, סדר חזרה עכשיו בבית מדרש. אין עוד שטייגן כזה במדרשה אחרת. אז בוא נשים את כל המניות בצד, ויחד נסנן אותן אחד אחד. זה לא מעניין כי במשפט לא עומדים רק ש"ס עם הפלפולים. וולקאם, פותחים נכון, המקום הכי קר במזרח התיכון. המדרשה גדלה, סתכלו סביב, פותחים שלוחה בתל אביב, חולות המרעלים, באורות כשגר נכנס, בתופת של הבבלי, תופסות הראש חזק. ועד מתי נמתין למעלית, לא יישאר לי צמחוני, אז אני רץ. כבר מצאת חברותה, הרבנית מבסוטה, וגם יש לך תריבה והרד מאוהבת. אז אם את מרגישה סופש, סדר חזרה עכשיו בבית מדרש. אין עוד שטייגן כזה במדרשה אחרת. אז בוא נשים את כל המניות בצד, ויחד נסנן אותן אחד אחד. זה לא מעניין כי במשפט לומדים רק ש"ס עם הפלפולים. הבנות פה, אין על הבנות פה, עולות במעלות ואז יורדות ושוב עולות פה. כמה הן לומדות פה, כל היום לומדות פה, עולות במעלות ואז יורדות ושוב עולות פה. שיעורה לפי בית שמש ובגוש עציון, מתאחדים בארץ, מתאחדים בציון. מעיין סינליסטה ושלביות, מתאחדים בארץ, מתאחדים בציון. יש ביקורת פתע, תורם אמריקאי, חבר בעלי חמותה, טינה נייני, עומדות פה כל הליל. פינת קפה בסטייל, וואלק לא מתלוננות. כבר מצאת חברותה, הרבנית מבסוטה, וגם יש לך תריבה והרד מאוהבת. אז אם את מרגישה סופש, סדר חזרה עכשיו בבית מדרש. אין עוד שטייגן כזה במדרשה אחרת. אז בוא נשים את כל המניות בצד, ביחד נסנן אותם אחד אחד. זה לא מעניין כי במשפט לומדים רק ש"ס עם הפלפולים.